ערב אחרון בכרם, סוף ישיבה. החברים שמחים, מאושנים, חיים את החיים. ואולי תלושו אחרי שנה שאתה ככה מארח את הקן אצלך בדירה. בעצם אפשר להגיד שהקמת את הקן, והגיע הזמן, אתה יודע. איך אומרים, הקן מתרוקן? לא, אני לא רוצה להגיד כמה מילים. אני מתרגש, אני מצטער. מה יש לך להגיד בערב האחרון ככה שהכל ככה עומד להתפרק עוד אני שנייה? רוצה להגיד לכם משהו. הלילה אני אלך לישון פה, בפעם האחרונה. אני רוצה להגיד לכם שאני אחשוב על כל אחד, אני אחלום עליכם. ואני אעשה חזק חזק, ישמור את הזיכרונות האלה. פה, מאחורה. אבל יותר חשוב מזה, אני רוצה להגיד לדורון משהו. לי? דורון, סביר להניח שאתה תמשיך את המורשת בדרך כזאת או אחרת. אז להלן 3 חוקים פשוטים. 1, תשטפו כלים. מתי? 2, אתם יכולים לבוא מתי שאתם רוצים, אבל תתקשרו לפני שאתם באים. 3 ואחרון, כשאתם באים, אתם גם יכולים להביא משהו. אוקיי? החוקים האלה לא חלו בבית אלושו, ואני ממליץ לך, דורון, להגן אותם חזק חזק, עד בחוקה. תעשה לך דף כזה בהתחלה, אוקיי? תודה רבה. הייתם מקסימים. הייתם מקסימים. באמת. תביא חיבוק. לא שם,